אני מסכים שמדובר באירוע בקנה מידה היסטורי, מכיוון שדבר כזה מעולם לא קרה, וההשלכות שלו מעבר לפגיעה בחופש התנועה של הגורמים שחלילה נגדם יצאו צווי מעצר, הם הרבה הרבה יותר רחבות. בראש ובראשונה זו ממש פגיעה בחופש הפעולה המבצעי של צה"ל. מכיוון שבית הדין בהאג, שעד היום מוציא צווים רק נגד מדינות שהן מדינות לא דמוקרטיות בעיקרן, רובן מדינות באפריקה, מעולם לא יצאו צווים נגד מדינות דמוקרטיות, דוגמת מדינת ישראל. זאת אומרת, זאת לא פעם ראשונה שיהיה צו מעצר נגד ראש מדינה, אם צו מעצר כזה יצא. זה קרה במקרים בודדים מאוד. המקרים הם נשיא סודן לשעבר עומר אל-באשיר ונשיא רוסיה ולדימיר פוטין. אלה מדינות שישראל בדרך כלל לא רוצה להימנות עם הקבוצה הזו. מעבר לעובדה ש האירוע הסמלי הזה הוא יכול לתת רוח גבית להרבה מאוד מהלכים אחרים. הוזכר כאן קודם את הקושי ההולך וגובר של ישראל להצטייד היום באמצעי לחימה ממדינות אחרות. אפשר לדמיין איך זה ישפיע על המהלכים הללו. אפשר לדבר על ניהול המלחמה עצמה. ברגע שבית הדין כבר הוציא צווים, הכל מתנהל תחת הצל המאיים הזה. אנחנו רואים מה קורה היום בקמפוסים בארצות הברית, אנחנו יודעים מה קורה היום בקהילה המדעית התרבותית בעולם. הדבר הזה עלול לתת רוח גבית מאוד מאוד חזקה לדברים הללו, ולכן זה באמת אירוע שיש לו השלכות דרמטיות שמעולם לא חווינו אותם במדינת. וזה באמת אומר שיכול להיות שראש ממשלה, נגיד, מגיע לביקור מדיני חשוב שוב באנגליה או בארצות הברית, והוא נוחת ועוזקים אותו? הנקודה חשובה, למעלה מ-120 מדינות בעולם היום הן חברות בבית הדין. רבות מהן מדינות שיש להן יחסים מאוד קרובים עם ישראל. ארצות הברית לא. ארצות הברית לא, אבל כמעט כל מדינות אירופה, דרום אמריקה, אוסטרליה, קנדה, יפן, מדינות שיקרות מאוד למדינת ישראל. למדינות הללו יש חובה מתוקף חברותם בבית הדין, שאם מישהו שיש צו מעצר לשמו מבקר בהן, או שיש להם הזדמנות לעצור אותו, יש להם חובה לעצור אותו ולהסגיר אותו לבית הדין. אפשר לדמיין איזה דילמה קשה תהיה למדינות האלו כשהם צריכים לבחור בין בית הדין, שהוא בסך הכל מוסד מאוד מאוד יקר מבחינתם, גם אם יש להם ביקורת עליו, לבין המחויבות שלו למדינת ישראל, וזה דבר מאוד מאוד משמעותי.